פה באזור רמות ב', גם רמות ג' יש, ב-06, מקומות ששם יש איזו קרבה לכפרים, אז שם הוא רוצה לגדל כלב, זה מותר לו. אבל הוא גם יכול להסתפק בכתיבת זהירות כלב נושך. הרבה פעמים זה עובד. אולי יותר מהכלב. הוא לא יודע איזה סוג כלב מחכה, אם הוא כזה שקט. זהירות כלב בחצר כותבים, ואז זה בדרך כלל עוזר. טוב, בכל אופן, גם מי שאותר לו, אסור לו להרים את הכלב בשבת. מה זה בעלי חיים? בעלי חיים הם מוקצה מחמת גופו. מכיוון שהוא לא כלי. דבר שהוא לא כלי, מוקצה מחמת גופו. יש כאלה שרצו להסתפק מה הדין כלב נחייה של עיוור. עיוור שיש לו כלב נחייה, הוא תופס איזה בכלב, והכלב מושך אותו ימין, ימין או שמאל תפרוצי. לכאן ילך, לכאן ילך. האם הכלב הזה הוא נחשב כלי? שהרי זה כמו המקל, כמו המשקפיים שלו, זה מורה הדרך שלו. או שאין דינו ככלי ונשאר דינו כמו סתם מוקצה מחמת גופו, שאסור לטלטלו גם לצורך גופו ומקומו. בכל אופן, הדבר הזה לא מוכרע ויש בו עדיין את הספק. גם הוא לא יכול להישען עליו, זה עוד בעיה. טוב, אפשר לפלפל בדבר. ברוך השם, כולם רואים פה, אז עכשיו אין אף כמינה לזה. אז למדנו. מוקצה מחמת גופו שונה ממוקצה, מכלי שמלאכתו לאיסור. מוקצה מחמת גופו זהו דבר שהוא לא כלי. מה שהוא לא כלי, כגון אבנים, צרורות, מעות, בעלי חיים וכיוצא בהם, קורות, קנים, כל אלה. זה מוקצה מחמת גופו, הוא לא כלי, אסור לטלטלו בכלל. לא לצורך גופו, אני צריך אותו להשתמש בו לזה עניין. לא לצורך מקומו, לשבת שם. עומד, יש פה קורה. אסור להזיז אותה. בין לצורך גופו, בין לצורך מקומו. אין לו יותר. אנחנו מדברים על מוקצה אחר. כלי שמלאכתו לאיסור. כלי שמלאכתו לאיסור הוא שונה. הוא כלי, רק בדרך כלל המלאכה שלו לאיסור. בכלי הזה יש לנו שני חילוקים. חילוק אחד, אם אני מטלטל את הכלי הזה לצורך הנעת הכלי, לצורך הכלי. אם אני מטלטל אותו לצורך הכלי עצמו, כגון להוציא אותו מחמל הצל וכיוצא בהם, או שלא יגנב, זה אסור לטלטל אותו בדיוק כמו מוקצה מחמת גופו. זה מוקצה. זה המוקצה. לצורך הכלי אין יותר. אבל אם אני מטלטל אותו לצורכי, כלי שמלאכתו לאיסור, ואני מטלטל אותו לצורכי, כגון רוצה, יש לי לחתוך במסור את הדבלה. יש לי סכין יפני שזה מלאכתו לעבודה, ואני רוצה לחתוך בו גבינה קשה. זה אני יכול לטלטל אותו בשבת לצורכי, יכול. כלי שמלאכתו לאיסור, מטלטלים אותו לצורך גופו, בעבורי, או לצורך מקומו שאני צריך את מקומו. הוא נמצא לי על מקום שאני צריך לשבת שם, להשתמש שם. אז זה לצורך גופו ומקומו, יהיה מותר. אז הבנו. עד כאן ברור? מוקצה מחמת גופו, אין יותר להזיז אותו, לא משנה לצורך מה. כלי שמלאכתו לאיסור, לצורך הכלי, כגון מחמל הצל, אין רשות להזיז אותו, אבל לצורכי, כשאני מזיז אותו לצורכי, כדי להשתמש בו, הוא דבר שיהיה מותר. זה מה שכתב מרן, נקרא את זה בשני מילים, שולחן ערוך, כלי שמלאכתו לאיסור, מותר לטלטלו בין לצורך גופו, כגון קורנס של זהבים, או נפחים, לפצוע בו אגוזים, אני רוצה לפצוע בו אגוזים, או קרדום לחתוך בו דבלה, זה לצורך גופו, בין לצורך מקומו, דהיינו שצריך להשתמש במקום שהכלי מונח שם,
ומותר לו לטלטלו משם ולהניחו באיזה מקום שירצה. אבל מחמל הצל, דהיינו שאינו צריך לטלטלו, אלא מפני שירא שישבר או יגנב שם, אסור. אז הנה, למדנו מזה שדבר שאני מטלטל אותו לצורך גופו ומקומו בכלי שמלאכתו לאיסור, הטלטול הוא דווקא לצורכו של האדם להשתמש בגופו של הכלי, או לצורך מקומו, שהאדם צריך את מקומו שהכלי מונח שם. אבל אם אני מטלטל אותו לצורך הכלי שלא יגנב, זהו דבר האסור. לדוגמה, אדם שכח את הקורקינט בחוץ. קורקינט, נגיד שהוא חשמלי. כי הלא חשמלי, הוא יותר לסוע בו. מעיקר הדין ודאי. פה יש בארץ ישראל מנהג חדש שאסור לסוע באופניים. זה חידוש שעשו בדורנו. עם עוד כמה חידושים חדשים. ברוך השם, כל דור יש כמה חידושים. אז זה חידוש חדש שעשו אותו כאן. הרב נשחי כותב ורב פעלים, הבסיקלט מותר בשבת. בסיקלט מה זה? אופניים. כן? בסיקלט, האופניים, אומר מותר בשבת. הרב נשחי. טוב, בכל אופן, פה נהגו לאסור, מתירים תלת אופן. האופנים וחיות הקודש. זה האופניים של השלושה גלגלים. כן, את זה מתירים. מה שנקרא סגול. יש סגול ויש צרה. צרה זה של הגדולים. כמו תנועה גדולה. צרה תנועה גדולה? כן. סגול תנועה קטנה? כן. אז הסגול זה האופניים תלת אופן. תנועה קטנה. זה הקטנים, יש בהם תנועה. נוסעים איתו. ותנועה גדולה זה האופניים. לכן הצרה... וכנגד תנועה גדולה. מה ההבדל בין תנועה גדולה לתנועה קטנה? יותר רחבה. לכן, אם אני רוצה להגיד שזה אוכל, איך אני אנקד את החף? בסגול. נכון שאדם אוכל הרבה וזה תנועה גדולה. אבל לא. אוכל זה תנועה קטנה. כי אני אומר אוכל. אבל אם אני אומר, אני אוכל, הערכתי את התנועה. זה צרה, זה תנועה גדולה. אני אוכל, זה אוכל. לא מלרע. שני מלרע. ודאי. אני אוכל וזה אוכל. אני אוכל, זה אוכל. זה מעט הבדל. בין קמץ לפתח, גם הרווח הוא קטן. זה לא תנועה גדולה, אז אתה אומר, עד שנגמר הנשימה. אלא, יש ויש זה קמץ. אפילו קצת זה נשמע. ואם מבדיל בין מים, הראשון כתוב בפתח. השני למים. לא למו. לא מו. זה נשתבש עם השנים. למים. מו. תשמע, כמו מו, לא מה דגוש, מו, תתאמנו. בכל אופן, זה העניין. נחזור. אז יש לי עכשיו קורקינט חשמלי עומד בחוץ, שכחתי אותו יום שישי. הוא כלי שמלאכתו לאיסור, בטח, זה חשמלי, זה עובד זה. מכונה. אני רוצה לטלטל אותו בשבת, שלא יגנבו אותו. זה אסור. אבל אם החלטתי לעשות שיעור בכביש, מותר לי לעשות שיעור בכביש? כן. זה רוצה לפתוח שולחן, לכבד את כל השכנים במחיה. ובדיוק שם זה נראה לי מקום מתאים. מותר לי, לצורך מקומו, מותר. מה עם הערמה בזה? לכאורה הערמה כזאת תהיה מותרת. אם אני רוצה לטלטל כלי שמלאכתו לאיסור, לשמור אותו, שאמרנו שעשו, או מוקצה מחמת גופו, זה כבר לא משנה בין לצורך גופו או בין לצורך מקומו, ואני לא מטלטל בידיים, מרן מסימן רש ס"ו מתיר את זה. אני יכול לטלטל את זה, זה נקרא טלטול כלאחר יד.
שאני לא מטלטל אותו טלטול רגיל, אלא אני עושה ברגל, נגיד, מזיז ברגל. מרן הביא שם דוגמה, אדם שיש לו, יש ערימות של חיטים ושעורים ששמו בחצר, הוא רוצה לעשות שביל, אבל להזיז ביד הוא לא יכול, אז הוא הולך ברגל ודוחף ברגליים, הוא עושה לעצמו שביל. מותר בשבת? מותר, למרות זה מוקצה. דבר כלאחר יד, מוקצה גם מחמת גופו וגם מוקצה השני בכלי שמלאכתו לאיסור לצורך המוקצה, שלא יגנב, שלא יובד, מותר לטלטלו כלאחר יד. עכשיו אדם עבד לו בורג ביום שבת, ביום שישי, חיפש אותו כמה שעות, לא מצא. בשבת אכל טוב, ואז הראייה שלו נהייתה יותר טובה. מי אמר לי? זה מפורש תוספות. הגמרא מביאה מסכת פסחים דף מ"ג, כתוב שמה שפסיעה גסה נוטלת אחד ב-500 מאור עיניו של אדם. במה מחזיר אותו? בקידושה דבשמשה. כותב רבנו המאירי, מתוך שאוכל הרבה בליל שבת אחר הקידוש, מחזיר מאור עיניו שעבד. כן. יש הסברים אחרים גם של רבותינו הגאונים. תוספות מביאים מסכת פסחים דף ק"א, ששם מעט מהיין בתוך העין, מהיין של הקידוש, ועל זה נאמר מה שכתוב בפסוקה בדף ל"ח, שירא מצווה מעקבין הפורענות. טוב, בקיצור, ליל שבת אני רואה את הבורג. עכשיו אני אומר, זה הבורג, מה הוא? הוא לא מוקצה מחמת גופו, הוא כלי, הוא חלק מהכלי. זה כלי שמלאכתו לאיסור. כן? עכשיו, הכלי הזה שמלאכתו לאיסור, אני למה רוצה לתפוס אותו? כי הוא עבד לי. ואם אני אשאיר אותו כאן, שלא ידחה ברגלי האדם וברגלי בהמה, ואז לא תמצא אותו. שלא יובד. מותר להזיז כלי שמלאכתו לאיסור לצורך שלא יובד? אסור. דווקא בידיים אסור. גם אתה רוצה לעשות דרשה על הבורג, אתה לא יכול לעמוד שם, לא יכול להזיז אותו. זה פשוט. כלי שמלאכתו לאיסור, שאתה לוקח אותו לצורכו של הכלי, גם לצורך גופו, גם לצורך מקומו אסור. אבל דווקא ביד. אבל אם אני עושה את זה ברגל, זה נקרא טלטול מן הצד, מותר. אז ברגל, תחף את זה ככה, לצדדים, עד שיגיע למקום שאתה יודע, יכול להיות רגוע. טלטול מן הצד, בכלי שמלאכתו לאיסור, לצורך גופו של הכלי, אסור בידיים, אבל ברגל, או במרפק, כל דבר, או בינענע את עצמו ויזוז, כל דבר בחיי גוונה מותר. אדם רוצה לישון על השיעורים שיש לו בבית. אין לו מיטה, מזרון, רוצה לישון עליהם, או יש לו קש, שהוא לא יוחד לשכיבה. אם יוחד לשכיבה, אז זה המיטה שלו. פעם ישנים על קש, אחר כך אמרו זה עוקץ, אז צריך לחסות את זה עם איזה ציפית שבתוכה דוחפים את הקש. אבל העניים שבישראל היו ישנים על הקש ממש. עכשיו, אם הקש הזה היה מיוחד לשכיבה, זה הכלי, אין בו שום דבר. אבל הקש הזה הוא של הבהמות, והוא הגיע למתבן ורוצה לישון קצת. שבת הצהריים, מתעייף, עשה טיול, רוצה לנוח. הוא לא יכול לסדר את הקש, כי הקש מוקצה. אבל על ידי גופו, מנענע ככה את עצמו ימינה ושמאלה, ימין ושמאל תפרוצי, מצליח לעשות לו תנוחה, זה מותר. כי זה נקרא טלטול מן הצד. קש מהו? מוקצה? מחמת גופו, נכון? זה לא כלי. מוקצה מחמת גופו. מותר לטלטל אותו? אסור. גם אם אני צריך את המקום. אבל אם אני מטלטל במוקצה מחמת גופו טלטול מן הצד, זהו מותר. ניתן עוד דוגמה. אדם בא בערב שבת, היה שלג, נסע מחוץ לעיר,
יצא בבוקר, בסדר? לא עבר על ההלכה. היה שלג, היה איזו הפגנה של הנהגים של התחבורה, לא יודע מה היה. נתקע סמוך לשבת, רחוק. שבת מה יעשה? יורד, יש לו תיק. בתיק יש לו כסף. יש לו שם כרטיסי אשראי. זה לא כלי. אין בו כלי, זה לא כלי. זה מוקצה מחמת גופו. בגלל הערך הצבור בו. בגלל הכוח שהוא עושה פעולות שמעביר את הקוד שפה, מתאם אותו עם הקוד שבמחשב. הוא לא כלי. אחרי שנגמר, היה לך כרטיס כזה שבתוכו צבור ערך של 200 שקל. נגמר. אפילו מחלה לא עושים ממנו. רח. אין לך מה לעשות אותו. נמצא שהוא לא כלי, אלא מוקצה מחמת גופו. זה כמו מעות. כל מיני דברים כאלה יש לו בתוך התיק. יש לו גם כמה דברים טובים. הוא הביא עוגה לשבת, יש לו איזה בגדים שם שיכול ללבוש אותם. עכשיו הוא לוקח את זה, מתחיל ללכת. הוא רואה את השמש לכיוון מערב. ליבי במזרח, היה שמח אם זה היה הפוך. אבל בינתיים זה עוד רגע שבת. הוא ממהר, ממהר, ממהר. נכנס שבת. נכנס לתוך העיר, קודם כניסת השבת. יש עירוב בעיר הזו, בסדר? עכשיו יש לו מוקצה. מה יעשה עם המוקצה הזה? אם יש איזה גוי, יכול לתת לגוי ויגיד לו, תקח לי את זה הביתה, עדיף תמיד. ייתן לגוי. אם אין לו גוי, ייקח הוא בעצמו. אבל זה מוקצה. אני עכשיו לא מדבר על טלטול. טלטול רגיל במקום שאין בו עירוב. כי שם זה דיון בפני עצמו. זה כל ארבע עמוד שאדם הולך עם זה, זה יסוד דאורייתא. פשוט הרבים. אז זה נושא אחר בכלל. ירוץ, לא ירוץ. זה נקרא מונח, זה נקרא עבר עצה, עקירה והנחה או לא. זה נושא אחר, נושא גדול. יש עליה סימן שלם, סימן רס המחבב. אבל אני רק רוצה להביא את הדוגמה. אז הוא יש לו את הדבר הזה עליו. זה מוקצה מחמת גופו. מוקצה מחמת גופו שהוא לוקח איתו, אם הוא לוקח ביד, זה אסור לו בשבת. אבל שהוא תלוי עליו, זה נקרא מוקצה מחמת גופו שלוקח אותו כלאחר יד. זה לא ביד ממש. תלוי, תפוס על, נגיד תפוס לו על הגב, בהלקות. זה מטלטל מוקצה כלאחר יד. למרות שיש כאלה שמטלטלים כך. אבל זה כלאחר יד, זה לא בידו. כל זמן שזה עליו, לא ישנה את התנוחה שלו. אפילו אדם יש לו מוקצה מחמת גופו ביד, נכנסה שבת. מה אתה אומר? לא תמשיך, אל תעצור. קח את זה, תמשיך ללכת. רוצה להחליף יד? אסור, זה עכשיו טלטול חדש, אומר המגן אברהם. אבל אם זה אותו טלטול, הוא ממשיך על אותו קו, כל הזמן, אין בזה בעיה. אז כמו שאמרנו, טלטול מן הצד, לא באופן רגיל וישיר, מותר גם במוקצה מחמת גופו, כגון אבנים, כגון כרטיסי אשראי, מעות, בעלי חיים, וכיוצא בהם. דוגמה, בא אדם אצלו זבוב, רצה להגיד לו סוד. מכירים את הזבוב שאומר סוד ולוקח לו הרבה זמן עד שהוא אומר? בהרבה פעמים. או שהוא חושב שלא הבנת? יש. עכשיו הוא רוצה להעיף אותו ממנו, זה כלאחר יד. אפילו הוא נוגע בו. זה כלאחר יד. בעלי חיים אמרנו זה מוקצה מחמת גופו. זה לא כלי. אבל כלאחר יד אין בעיה. אם אני לא כלאחר יד מנפנף אותו. אלא צייד, תפוס אותו ואני אזרוק אותו מהחלון. זה אסור. למה אסור? מוקצה מחמת גופו, אסור לטלטלו. עוד בעיה של צידה זה עוד עניין, עכשיו נדבר על המוקצה. אז כלומר, לתפוס ביד אסור, אבל כלאחר יד מותר. יש לו כלב, בא כלב, עבר, כלב בא לנשוך אותו, או לנבוח בו. מותר לו לבעוט בו?
לא סכנה, אין סכנה. ככה, אני אגיד לה, בכלב יש כמה דברים. יש כאלה שרגילים לבעלי חיים, ויש כאלה שלא רגילים לבעלי חיים. וגם אלה שלא רגילים לבעלי חיים, שני סוגים יש בהם. יש מחמת שכלב זה חיית מאה, אל תיגע בי, כמוני. אל תיגע בי. חיית מאה לא רוצה שיגע בי. דיינו בתמאים ההולכים על השניים. צריך גם חיית מאה. אין לי סוס, אין לי גמל, ברוך השם. לא צריך את זה, לא רוצה יגע בחיית מאה, יש הרבה ככה. גם הכלב מסמל הרבה דברים רעים, גם בקבלה. זה סוג אחד, ויש את אלה שפוחדים מהכלב. באזורים חרדיים, הכלב לא מצוי. רואים כלב, קופצים לכביש. בריא ושמה, בריא עדיף. לא רגילים בכלב. עכשיו בא הכלב אצלו, הוא לא חושב שינשוך אותו. וגם ינשוך זה לא פיקוח נפש. כלב שנושך זה פיקוח נפש, מחלים שבת על מי שנשך אותו כלב? לא, מי שנשך אותו כלב שותקת. אבל כלב, אין כלב שותה. איפה יש כלב שותה? כלב שותה זה אחד שזנבו בין רגליו, רירו נוטף, רחו נודף. כמה כאלה ראיתם בחיים? פעמים יש איזה אחד כלב כזה שהולך וריר יוצא לו מהפה, זה כלב שותה. מעטים יש כאלה. אלא הפחד שלך, לא יודע, שלא יגע בך. מותר לך לבעות בו? זה, אתה מזיז אותו. טלטול מן הצד. טלטול מן הצד, מותר. אני לא עכשיו לא מתייחס לחוק. אסור לבעות בכלב על פי החוק. אני אדבר על ההלכה. לא יודע החוק. אין. לא, אסור לצער בעלי חיים, זה נגד החוק, יש בזה גם חוץ מההלכה. בהלכה אין בעצער בעלי חיים, כיוון שזה לצורכי. אבל בחוק, אסור לצער בעלי חיים. מי שהוא מתעלל בעלי חיים, יש לו איזה מאסר. יכול להגיע עד 7 שנות מאסר, תדעו. מתעלל בעלי חיים. מתעלל באנשים לא ראינו כל כך הרבה, אבל מתעלל בעלי חיים יש הרבה. אז לכן, אני עכשיו מדבר מבחינה הלכתית, זה מוקצה או לא מוקצה? טלטול מן הצד, על ידי הרגל, זה יהיה מותר. על ידי המרפק, יהיה מותר. למרות שזה לא כלי, זה מוקצה מחמת גופו. מן הצד, מותר. אותו הדבר, יהיה מן הצד מותר גם בכלי שמלאכתו לאיסור, לצורך שמירת הכלי. אמרנו שמירת הכלי, אסור בשבת לטלטלו, אבל טלטול מן הצד, יהיה מותר לטלטלו בידיים, מה תטלטל? אבל מן הצד יהיה מותר. לפי זה יש פתרון להרבה דברים של מוקצה שנמצאים בבית, דוחף את זה מן הצד. לא חפים אותו מן הצד. גם חמת חסרון כיס יותר חמור. אדם שיש לו מוקצה גמור ביד ונכנס שבת, היה לו עט ביד, עשה פלפולים, למד מגמרה ככה בצביע בו, מדי פעם כותב הערות, נכנסה שבת. עכשיו זה העט הזה יקר לו, נגיד יש לו עט עם חותמת, הוא חותם לאנשים אישור לארנונה, לא יודע, כל הדיינים יש להם עט כזה חותמת. עכשיו זה, העט יקר לו, לא רוצה להשליך אותו, הוא מוצא בית הכנסת. בא מוקדם ללמוד, והוא הביא את העט, תכתוב הערות. נכנס שבת, הוא התפלל מנחה בצהריים, בואי קלה, רואה, כן, נכנס שבת, יש לי עט ביד. אומר, אני אקח את העט, אלך שם בספרייה, אשים את זה מאחורי הספרים. כל זמן, כותב בספר אבן העוזר, סימן רצ"ה, כל זמן שזה עדיין ביד שלו, אפילו שהוא כלי, אפילו שהוא דבר שמלאכתו לאיסור לגמרי, מוקצה גמור, בין מחמת גופו, לא משנה מה, הוא כבר ביד שלך, מותר לך לשים אותו ושתרצה. אדם טעה, ומצא את הבורג שעבד לו, בשבת הרים אותו. צעקו לו מוקצה. יש אינסטינקט, האדם זורק, או לא זרק. חשוב לו הבורג הזה. מותר לו לקחת הבורג הזה, לשים בשכל, לא יודע, להשתמש בו למשהו? לשים אותו איפה שהוא רוצה.
כיוון שביד שלו, אפילו שבא לידו באיסור, ביום שבת בא לידו באיסור, מותר לו כבר לקחת אותו לאיזה מקום שירצה. אפילו מקום קצת רחוק. כמובן שלא עובר רשת הרבים, או חצר המעורבת כמו היום. היום זה חצר המעורבת, כי יש לנו עירוב. אז זה, מותר לו ללכת עם זה? כן. אדם הלך בדרך. בשבת מגלה שיש לו טלפון בכיס. טוב שלא צלצל לו באמצע התפילה. הוא לא עובד עם מחמוד וזה וכל מיני כאלה שצריכים אותו. אז לא צלצל. גם לא שלחו לו הודעות. עכשיו הוא באמצע הדרך רגע, יש לי טלפון. איפה ייקח אותו? יזרוק אותו? איפה ישים אותו בתחנה? נכחות תחנו על הים? איפה ישים? ימשיך. ימשיך להגיע עד שיגיע למקום המשתמר. לא בטוח. אנחנו דיברנו על זה שאנחנו לא יודעים מה זה. יש לנו ספק על הטלפון אם הוא מוקצה מחמת גופו או מחמת חסרון. תלוי איזה טלפון זה. יש טלפון שבן אדם משתמש שהוא פשוט. אז זה מוקצה מחמת גופו, כלי שמלאכתו לאיסור. השאלה. יש אחד חסרון כיס, יש טלפון כל כך גדול שאי אפשר לשים אותו בכיס, אתה צודק. חסרון כיס, כן. יש גם כאלה. בכל אופן, הבן אדם מסתפק, מה יעשה? ימשיך ללכת עם זה. לא טלטול מן הצד? זה טלטול מן הצד? אני אמרתי, אני מסתפק על הטלפון, אם הוא נקרא מוקצה מחמת חסרון כיס. נכון, שאדם, דיברנו פה פלפול שלם, אומר ויילה לחסרון כיס, אדם משמש בו בכל שעה. זה נכון. השאלה אם זה חסרון כיס. הוא חדש בין יומו, ולא עבר עליו ששמונה ימים תחת אמו, בדרך כלל הוא עדיין ולד טרי, אדם שומר עליו. אחר כך תראה, נופל, הוא אומר, נו מה נופל זה? לפני כן הוא כמעט נפל לו על לב. תלוי בעניין. לכן, זה קצת ספק אצלי. איך שיהיה, כיוון זה מונח עליו, גם אם יש לי ספק בדבר דרבנן. אז שכל להקל, מרן פוסק סימן רש נונטט, כלל גדול, תדעו לכם. מרן בית יוסף סימן רש נונטט באור החיים, הלכות שבת, אומר כלל עצום, כל דבר שיסודו בדרבנן ונחלקו שני פוסקים, זה אומר כך, זה אומר כך, אין לי רוב פוסקים, ספקו זה ספקו להקל, מרן נפסוק להקל, כמובן שאתם לא תעשו את זה לבד, כי אולי שולחן ערוך כבר פסק להחמיר, אבל מי שיודע הלכות יודע שמרן לא דיבר בזה, אז ספקו להקל. מרן עצמו כותב שם לגבי דיני התמנה, ספק התמנה, אומר מרן מותר, מה הנימוק? אבל לדרבנן, וספק דרבנן לכולה, למה זה ספק? זה אומר, זה אומר ככה ספק. אז זה כלל גדול בכללי הפסיקה, ספק דרבנן להקל. אז אני עכשיו יש לי טלפון הזה, אני לא יודע מה זה, מרוב שדיבר הרב הזה ואמר כל מיני הלכות, לא הבנתי כבר מה זה מוקצה זה. אני אחשוב איזה מוקצה זה, עכשיו אני הולך. מה זה משנה? אם זה מחמת חסרון כי זה חמור יותר. לא מטלטלים אותו. מה נעשה? יישב שעושים את זה, יישב לו יעד מוצא שבת. מה אני יודע? אם אסור, אסור. עכשיו הוא לא יודע מה זה. זה טלטול מן הצד. כיס, טלטול מן הצד. אין בעיה של טלטול רגיל, כלומר, יש עירוב. ולא בחוץ לארץ, ילך, שיגיע למקום המשתמר, ינער אותו, לא יוצא מהיד ישים, תפסת מוקצה, זה אי אפשר, אלא יוציא את הבגד, וינער את זה בצורה עדינה, יכול לעשות ביד שמאל, יקרא לכמה שמאל, כמה אנשים שיעזרו לו ביד שמאל גם, מכאן ומכאן, עד שייכנס לתעודתו, זה דבר שיכול להיות. אני יום אחד חזרתי בית כנסת, הטלפון, המפתח של המכונית אצלי בכיס. זה כלי שמלאכתו לאיסור? בטח, זה רק של המכונית. זה מלאכתו לאיסור, אני משאיר אותו בית הכנסת, לא יודע איך שכחתי. עכשיו אצלי זה בכיס, באמצע הדרך נזכרתי. מרגיש משהו כבד לי. לא זרקתי אותו בדרך.
אם לא החייתי בה פה עם המכונית. הגעתי אותו, הגעתי הביתה, ובשינוי. הוצאתי אותו בשינוי, בלי יד. זה בשינוי, זה דבר שניתר, ננער וזה נופל. לא, לא. לא של הבית, הוא אומר מפתח של האוטו. זה כלי שמלאכתו לאיסור. בזה יש מקלים. ואני מוציא אותו בהתחיל את המפתח של הבית, כדי שיהיה פחות כובד. שיר אותו בבית הכנסת, או אל תתעצל. זה פחות מחוצי ישראל. תלך, ברגל, מה הבעיה? לכבוד שבת זה גם מצווה להיות בריא. עכשיו אני אתייחס לעניין הזה שכתב רמה. רמה הכניס בתוך הדברים שולחן ערוך משפט. זה קצת משבש את סדר ההלכה. בזה אני מפרק את זה. כתוב במערן כך, כלי שמלאכתו לאיסור מוטל טלטלו, רמה כותב מיד. ואם נשתמש לאיסור בין השמשות, כגון נר שהודלק, עיין לעיל, סימן רשע אינטט, סעיף בית. הוא לא כותב מה? נר שהודלק מבין השמשות. נר שהודלק מבין השמשות, אסור לטלטל אותו בין לצורך גופו ובין לצורך מקומו. גם לאחר שיחווה, כמובן שכשהנר דולק, ודאי שאי אפשר להזיז אותו. אם אתה מזיז את הנר כשהוא דולק, אתה יכול להגיע לאיסור הבערה. אדם שם את הנר, נניח עומד על מקרר. אל תזיז את המקרר, אל תפתח אותו. כשאתה פותח, זז, אתה רואה שזז, אתה גורם להבערה. צריך להיזהר מאוד, לשים אותו על מקום שאין בו תזוזה. כל הנרות כולם. ייזהר האדם שלא לשים על השולחן את הנרות. יש הרבה בתים, וכל התמונות שמים לך שהשולחן, יש עליו נרות. יש בזה הרבה הרבה בעיות. מישהו מתעצבן, נותן דפיקה על השולחן, אתה רואה שהנרות נכבה, נדלק, גם בשעבה. נחלש אורו, מתגבר אורו. יש אחד, צועק, צעקות, מוציא אבל מהפה, אני ראיתי אחד. מתווכח, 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 וזה בית, נרות, אלה הם שם. צועק, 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 צעק, כיבה כמה נרות. כתוב, סוס שצנף, יכול באבל פי, אבל פיו, כמעט פיו, אבי מעשה. ברוח. אה? ברוח שפתיו ימית, כן? כי בא את הנר. עכשיו, הוא היה דורש. והתווכחו איתו, ועם כל הידיים צועק, צועק. כי בא הנרות. כי בא, צעק. אמרתי לו, עכשיו תתרחק, תמשיך פלפול, אם אתה חייב או פתור. עכשיו תגיד, מה אתה? זה... לא נחלה, כן נחלה, זה פסיק רשה, זה בידיים, מה זה דרבנן, דאורייתא, תדון, תדון עכשיו, תדון עליך. זה הוא לא הכין, אז לא היה לו מה לדבר. אז הנה הייתי צריך לדון בשבילו. בסדר, הוא פטור. כן? למה זה? קודם כל כיבוי זה דרבנן. כי זה לא כיבוי של גחלים לצורך שמירת הגחלת. אלה שעושים גחלים פחמים, הם מכבים, בשלב מסוים את העץ לפני שיגמר, כדי שאני אוכל להדליק אחר כך את הגחלים, כלומר לפני שיגמרו. אז זה מלאכת מכבה שהיא דאורייתא, אבל מלאכת אדם שמכבה סתם, איסורו מדרבנן. אז זה קודם כל איסורו דרבנן, אחד. שתיים, כלאחר יד, זה כלאחר פה, כן? איסורו, זה עוד תרי דרבנן. ועוד, לא מתכוון. דבר שלא מתכוון. הוא התכוון, בלכת מחשב את עשרת תורה, שכן, שלושה דרבנה. ונחלל. כן, אה? נחלל לכבות? ושישאל אומר. לא, זה אם הוא רוצה, הוא לא רוצה. הוא בלה את העניין, זה שבת חתן. שמו נרות באמצע להראות יופי. והוא עם כל הידיים, הוא זה, לא נגע בידיים. אבל כולו צעקו, התווכחו איתו. אז הוא כעס כל כך, והיה משתיק זה, וצוחק להוא, ובפה, ותנדנת.
אז זה בקיצורו של דבר, דבר אחד הרווחנו בסוף, הוא עשה מריבה גדולה שם, בביקוח שלו. הוא היה צריך לזוז, שנדון בדינו, מתחתי את הדרשה על העניין הזה, ובינתיים התפטרנו ממנו, יאללה. זה כלאחר יד גם כן. אז דבר שהודלק בערב שבת בין השמשות, גם אם הוא קבע, נגיד, הנר הזה קבע. כל הנרות קבעו, נשארו כמה שהוא קיבע בפה שלו, מותר לי עכשיו להזיז את זה? על זה אומר רמה. אם נשתמש לאיסור בין השמשות כגון נר שהודלק. נר שהודלק, אסור להשתמש, אסור להזיז גם את הכלי, כי אפילו השולחן נעשה בסיס לדבר האסור. והוא מוקצה לכל היום כולו, כאן נפסק להלכה, רמב״ם פוסק את זה פרק כ"ה, מלכות שבת, רבנו ירוחם כותב את זה בנתיב ב' חלק ב' דף ס"ז, גם רבו, הראש, בתשובות בכלל כ"ב סימן ח' ועוד מרבותינו הראשונים, שזה דבר אסור להזיז. יהיה מותר אם אני, תנאי לבד לא עוזר, צריך לעשות תנאי וגם כן לשים דבר חשוב ממנו. ישים טבעת של זהב שרגילים להשתמש בה בתוך הצלחת. או ישים איזה דבר מאכל חשוב שהוא חשוב ממנו ואז יהיה מותר להזיז אותו. אבל ככלל אני אומר לא לשים נרות על השולחן. אדם מדבר, מזיז את הידיים, תמיד זה זז. לא מבין. שיבואו ישאול, אני אגיד להם. אמרנו, זה בעיה. תמיד, אתה רואה, נחלש זה, תראה, אנחנו ספרדים, מדברים עם ידיים. ברוך השם. ככה, ככה, זה, פתלהבים. הם לא זזים. ראית איך נועם, אשכנזי נועם? שם את הידיים. לא זז. אז להם זה פחות מצוי שיהיה איזה תנודתיות כנראה. לכן הם הקלו בזה. אבל אנחנו רגילים, אנחנו חיים ברוך השם. אז זזים, זה יכול להיות. אולי זה הסיבה שהספרדים לא שמים בדרך כלל לשולחן. לא שמים, והסיבה הזו. גם רוב הספרדים משתמשים בנר של שמן. משתמשים בנר של שמן בשבת, ממילא זה התנודתיות שלו גדולה יותר. בנרות האלה השעבה בדרך כלל, כמו שאמרנו, לא קורה להם משהו. אלא אם כן יש איזה נועם כזה מוכשר, שיש דברים כאלה. לא. זה לא שם. תעשה ניסוי. אני עשיתי כמה ניסויים לבדוק את ההגדרה שלו. הוא לא זז. גם כשאתה מזיז, הוא יותר יציב. אין, הפתיל צף, הוא זז. זה לא פתיל. יש לו פתילה עומדת, למטה יש לה ברזל כבד, תופס אותה, לא זזה. היא עומדת על מקומה. אם היה עקום, יישאר עקום עד שיגמר. הפתיל הזה. אז לכן זה פחות. אתה לא רואה שום שינוי באור, תסתכל תראה. אני עשיתי ניסוי, אני יודע. כל אחד יעשה ניסוי, אבל זה מה שאני, לפי מה שאני ראיתי, לא ראיתי זז. אמרתי, אני מנסה אותו, מדליק שניים, ואני אנסה להזיז, לראות מה יהיה איתו. אני אוהב כל דבר לבדוק. לא ראיתי שיש בו שינוי באור. אז זה יותר קל. נרות חימום, מה שאומרים. נרות חימום, למה, עכשיו, אם יש בזה כולה, זה טוב. כי יש הרבה אנשים מביאים נרות חימום, זה מודרני, אולי היום פחות. בשבת? שמים נרות חימום על השולחן, פעם בערב שבת שמים אוכל ככה מתחמם לאט לאט, עוד בערב שבת שמים. וזה מחמם, מה זה? איך פעם היו הולכים לרבי שמעון בר יוחאי ביום שבת, אתם יודעים? היו באים לשם, מי כמה נרות נשמה, שמים על חתיכת פח, והיה חמין. יוצא, מה? שאלו את כל אלה שהיו הולכים, ככה היו הולכים, מה? שביא פלטה? נרות, נשמה, שלושה אחדים, ארבעה. שם אותם, יש לו, הוא יודע את המרחק, כמה הגובה, זה יכול להיות חום גדול מאוד, ארבע נרות.
שם על זה את האוכל, יוצא חמים, שבת בבוקר. דברים ידועים, זה גם תנור קטן. ככה היו עושים. טוב, אני קורא רמה, הגהה. כל מוקצה אסור לטלטלו, כל מוקצה אינו אסור אלא בטלטולו. אבל בנגיעה בעלמה, שאינו מנדדו, מנדנדו, שרי. ולכן מותר לגע במנורה שבית הכנסת, שנרות דולקות עליו, או בתנור שדולק בו אש. וכן מותר לקח דבר יותר המונח על דבר מוקצה. וכן מותר לטלטל דבר מוקצה על ידי ניפוח, זה לא אבי טלטול, אלא כלאחר יד, ולא מקרה טלטול. זה הרבה פרטים, נסביר בשיעור הבא, בעזרת השם. חבוד הרבה.